השם. נכון, היה סיפור שהיה איזה אדם שרצה לעשות איזה ניסה לצורך פרנסה, אז רבנו אמר לו להשוות את הלא ואת הכן, ולהגיד חמש פרקים, ומה ש... יאללה. שלא איך יכול להיות שאדם יכול, כאילו, אדם עם נגיעות, איך יכול להיות הוא רוצה משהו אחד, שיבוא לכזה מצב, כאילו אפילו כתוב שוחד נגיד, שמעבר אפילו צדיקים, איך הוא יכול להגיע למצב להשתוות בין ה... תראה, אתה צודק במה שאתה אומר, זה באמת, זה שאלה נכונה. רק מה, מצד שני, יש גם את הזכות של התפילה והרצון של האדם. כשאבינו גילה שאם אדם בא בתפילה עם רצון אמיתי, הוא אומר לכזה, אני משוחד, אבל תעזור לי אתה, תגלה לי אתה את נקודת האמת, יש בזה סייעתא דשמיא. שמעתי מכמה אנשים שהעידו שבזכות זה שהם אמרו את זה לקדוש ברוך הוא, שהיה להם את הספק הזה, והם אמרו לקדוש ברוך הוא, אני יודע שאני משוחד פה, אבל אני רוצה את האמת שלך. ואז יש סייעתא דשמיא מיוחדת על הנקודה הזאת. אני יכול גם להגיד שגם אני ראיתי את זה. אז אותו אדם ככה היה צריך לעשות? אותו אחד כאילו ככה היה צריך לעשות? זה העיקר, מה שעוזר לאדם לברר את האמת בזה, זה כשאדם בא ומבקש את זה מעומק הלב. כשאדם מרגיש, אני באמת רוצה את האמת. אני משוחד. כן, אני אומר לה את האמת, אני משוחד, אבל אני רוצה, באמת אני רוצה את הנקודה שלך. אז יש בזה ברכה מיוחדת, יש בזה סייעתא דשמיא מיוחדת. מגלים לאדם את נקודת האמת. אני יכול להעיד את זה גם אני אישית וגם ראיתי את זה אצל אחרים. עם העניין עם החמש פרקי תהילים זה משהו כאילו היה שרבנו אמר לעשות. זה משהו שכאילו לדורות או... זה אני לא יודע. לא יודע, לא יצא לי הפעם להתבונן בזה ולברר את הנקודה הזאת. אני יודע, הלכה למעשה, זה כשאדם יש לו ספקות, כשיש לו ספקות, צריך להשתדל ל... הוא חייבים להתפלל על זה, אבל התפילה צריך לבוא עם נקודה של התבוננות שבאמת לאמיתה אני רוצה את האמת של הקדוש ברוך הוא ולא את האמת שלי. כשאדם בא, וזה התפילה של דוד המלך, הורני השם דרכך, אלך באמיתך. לכן הוא אומר דרכך ואמיתך, לא דרכי ואמיתי, דרכך ואמיתך. כשאדם מבקש את זה מעומק הלב, אז יש סייעתא דשמיא מיוחדת משמיים. והעניין שרבנו נכון אמר שכל העניין שלו זה תפילה וכמה שהוא עזר על התפילה. העיקר כאילו זה הכוונה או גם להעריך כאילו... על איפה הוא צריך לשים את הדגש, אני אומר. שזה יבוא הכוונה. הכוונה יותר זה. יש עניין גם בלהעריך, אבל יותר, יותר חשוב זה הכוונה. לא, נגיד אדם מכוון, אבל נגיד 10 דקות, לא יודע כמה זמן. בסדר. יש עניין כאילו לנסות דווקא ל... לא, אין צורך, לא. צריך מדי פעם בפעם, אם עכשיו יש לו איזה ספק באיזשהו עניין מסוים, שיקטן, שיקדיש, תלוי, תפילה מצב האדם, כמה דקות כל יום בתפילה על הנקודה הזאת. לא צריך יותר מזה. אלא אם כן יש התעוררות לאדם, אין בעיה. בדקתי את הנושא שלך, זה בסדר. אין בזה שום בעיה. עוד משהו. הם פשוט סומכים עליי כאילו שאני אשאל, אז אני אשאל את כל השאלות שלהם. העניין הזה של ה... לא, אני... הוא בא מוכן לרחידה. רב, עם העניין של התורה לשמה. מסתכלים בספרי חסידות, רואים כאילו, מדברים ממש בצורה מאוד חריפה על מי שלא לומד לשמה. זה כאילו עניין שכביכול מוסתר, לא מדברים על זה הרבה. לא שמעתי בכלל שמישהו, או בברסלב, או במקומות אחרים, מדבר על הנקודה הזאת. מדברים כאילו שצריך לעזור אפילו בגלגול, כאילו בשביל להעלות את התורה הזאת. כל מיני דברים כאילו. אוקיי. אני שואל, זה מכוון שלא מדברים על זה? בשביל לא לבלבל כאילו את הראשים? לא, אני איתך, בברסלב, כל התורה של רבנו זה לא. כל העצות של רבנו מביאו נתנו לנקודה הזאת. זה... כל מה שעובר עלינו, כל המניעות וכל ההתקרבות של הצדיק, זה להגיע לנקודה של תורה לשמה. תראה, מה זה תורה לשמה? יש בזה אומנם כמה וכמה בחינות והסתכלויות. אבל היסוד של תורה לשמה, זאת אומרת, אני כוונה יסוד, ומפה נבנה בעניין, אבל היסוד הוא שאדם לומד את התורה ועושה את כל מה ששייך לו לעשות מתוך רצון להרגיש את ההתנוצצות של השם בתוכו, בליבו. להגיע לקרבה האמיתית של הקדוש ברוך הוא. לא מעניין אותו דבר אחר. לא אכפת לי עכשיו אם ייתנו לי כבוד, אם יקראו לי רב, אדמו"ר, מקובל אלוקי.
זה לא מעניין אותי. זאת אומרת, בנקודה של שאדם זוכה באמת לתורה לשמה, זה בכלל לא אכפת לו כל הדברים האלה. מדוע? כי כל כך בוער וכל כך הוא רוצה את הנקודה של להרגיש את הקרבה לקדוש ברוך הוא, והוא מרגיש שזה באמת התענוג האמיתי, זה הגן עדן. בסדר, יגידו לי כבוד הרב, אני בוודאי שאני ארגיש תענוג באותו רגע, בכל אופן, כבוד זה לא פשוט. אבל ככל שאנחנו מבררים בתוכנו את הנקודה הזאת, זה היסוד והשורש שמפה מתחיל לצמוח הקומה של התורה לשמה. יש עבודה בעצם הלימוד, או כאילו שעיקר עבודה זה בתפילה? בעצם הלימוד שאדם לומד. מה העיון, איך אפשר כאילו? להרגיש את הנתיצות של הקדוש ברוך הוא. זה לא חייב להיות באותו רגע. זה לא חייב להיות באותו רגע. אבל עכשיו הוא לומד גמרא בעיון, עכשיו הוא בתוך הסוגיה. הוא לא חושב כרגע על שום דבר. אבל הוא מרגיש שהדרך הזאת מולידה בתוכו, לאט לאט מולידה בתוכו מקום חדש של קרבה לקדוש ברוך הוא. אולי ההתבודדות שלו תהיה התבודדות שונה אחרי שהוא לומד בעיון. יכול להיות שכל החיים של האדם מתחילים להשתנות ולהיות במהלך שאנחנו יותר מרגישים את קרבת השם בתוכנו. אז לכן זה לא חייב להיות באותו רגע שמרגישים את הקרבה לקדוש ברוך הוא. אלא שהמהלך שלנו, כל המעשים שלנו זה מעשים כדי להתקרב לקדוש ברוך הוא. להתקרב לקדוש ברוך הוא הכוונה להרגיש את האור של השם בתוכנו, את הניצוץ של, את ההתנוצצות של אור השם בתוכנו. זה נקרא הערת פנים. כאן שואלים, יש עניין באמצע הלימוד להתבונן בזה, או ש... תראה, אצל צדיקים גדולים, הם היו מקפידים על זה. היו מקפידים על זה. אבל פה זה כבר מדרגה, כי אותנו זה גם יכול לבלבל. אז אדם צריך לשים לב אם זה מבלבל אותו בלימוד או לא מבלבל אותו. השאלה בסופו של דבר, אנחנו גם צריכים, אתה יודע, להסתכל לאורך זמן. אנחנו הולכים באיזושהי דרך, באיזשהו נתיב. העיקר שהנתיב יהיה נתיב כזה שמקרב אותנו בסופו של דבר לקדוש ברוך הוא. אז לפעמים יש כזה מצב שאדם יתחיל לחשוב בתוך הלימוד שלו על זה, זה יכול לבלבל אותו בלימוד. אז אדם צריך להיות חכם בזה, לראות אם זה... כי יכול להיות שעדיף לוותר על זה עכשיו, אז יהיה לי יותר שוב הדעת בהתרגשות בלימוד, שבסופו של דבר זה יותר יועיל לי לאורך זמן. זה לא גורם אדם עושה תנאי ומדבר על זה עם השם ובלימוד הוא לא מתבונן בזה. אומר, זה לא גורם אדם מדבר על זה ובלימוד. אז איך רואים צדיקים כשהיה להם הספק נגיד 30 דפים ביום, כאילו ההספק כביכול הוא לא גורע מהרגע שאדם רוצה הספק. כאילו אם הוא לומד תורה לא אכפת לו. יש מקום, זה כבר לפי הזדקחות האדם, יש מקום שרבי צדק כותב שהתורה והתפילה מתחילים להתאחד. בשורש, אומר בצדוק, בשורש התורה והתפילה זה מקום אחד. אבל אצלנו יש הבדל בין זה. אבל מה שאנחנו רואים בעבודות אצל צדיקים גדולים, לא להתפלא, הם במקום אחר לגמרי, אז אנחנו לא מבינים את המקום שלהם. אנחנו צריכים לעבוד לפי המקום שלנו, לפי הבחינה והמדרגה שלנו. אבל אין זה שאלה, נגיד, אדם צריך לסיים, נגיד, סיים את הדברים, חלקים בתורה. זה לא גורע מהעניין הזה של הלימוד כאילו לשמה, שהוא רוצה בשביל להספיק וזה? זה צריך לך, זה אתה צודק. יש בזה צד שלא לשמה. כי הוא בעצם מסתכל על החיצוניות. אבל מכיוון שאנחנו עדיין לא אוחזים בשלמות של לשמה, אז אדם צריך להיות חכם. כדי לחזק את עצמו, כדי להציב לעצמו מטרות, אז זה כן טוב לעשות את זה. לספקים וכן הלאה. אבל בד בבד צריך להיות עם דעת נכונה, שזה לא יגרע וימנע את הנקודה של הפנימיות יותר, הנקודה הפנימית יותר. צריך לדעת איך ללכת נכון עם זה. איך זה מסייע? מה? איך זה כביכול מסייע? כי הוא מאוד בתור... כי יש אור בתורה שהוא הופך אותנו ומקרב אותנו לקדוש ברוך הוא. אז לכן, אפילו אם כרגע, אני לא מרגיש את זה, אבל בסופו של דבר התורה הופכת את האדם. זה לא פשוט, אדם לומד שורה בגמרא, בהלכה, בחומש, זה אותיות. והאותיות האלה, המילים האלה, זה אור אלוקי. אנחנו לא רואים את זה, אבל זה נכנס לתוכנו. לאט לאט זה הופך את הנשמה שלנו. בלי שאנחנו שמים לב, זה קורה, הדבר הזה. אז לכן, אני אומר, זה תלוי. יש מצב ששווה כרגע קצת להפחית בבחינה של דבקות או מחשבה לקדוש ברוך הוא, וללמוד תורה. למה? כי בסופו של דבר, לאורך זמן זה תהיה תיאולת יותר גדולה. כי בשיטה של הליטאים, מה? בשיטה של הליטאים, אחר אומר?
וקול כאילו דרך הגמרא, לא יודע רק בשם? כן, הבעיה, תראה, אני לא אגיד על איתאים איזה חסידים, אני לא רוצה להיכנס, אתם מבין, לשפוט, אני לא מסתכל על אחרים. אבל מה שכן, יכול להיות שאדם ילך לכיוון הלימוד התורה, וכל כך יהיה חזק בעניין של לימוד התורה, שבסופו של דבר הוא ישכח את הנקודה השנייה. זה מה שרבי נתן אמר, שרבנו כלל את שתי, את כל הבחינות ביחד, כן? צריך לעשות עבודה של התבוננות, של דבקות, וצריך לעבוד, לעשות עבודה של תורה. וצריך לעשות איזושהי שלמות, איך לעשות שלמות בין שתי הדרכים האלה ביחד. צדיקים שזכו לשמה גמור, כאילו, לא אכפת להם שום הספק, כאילו, הם רק העיקר ללמוד תורה. לא, הם כבר, אז כבר שיביתי השם לנגדי תבין, הם היו כל הזמן בדבקות בקדוש ברוך הוא. זה כבר לא היה נקודה של הספק, לא, זה כבר לא נקודה של הספק. אין להם עניין, כאילו, עכשיו... גם ככה הם הספיקו הרבה, אם כבר הגיע לדרגה. לא, אבל נגיד הוא לא הספיק עכשיו. נכון. וגם כשהיה לו, למשל, מציאות של ביטול תורה, אז הוא... הוא הבין שעכשיו זה עניין של עבודה של דבקות. אוקיי, אני שואל מה העיקר כאילו, כי רואים במדרשים אני אגיד לך, אני אתן לך דוגמה. זה, רבנו הארי היה אומר לרבנו חיים ויטל, לעסוק הרבה בייחודים. אז אתה מכיר את השיחה הזאת, שרבנו חיים ויטל אמר לו, אבל אני חושש על ביטול תורה. מה אמר לו? יותר גבוה. יותר גבוה. אז אתה לא לומד פה. אתה עושה איזה עבודות של דבקות. אתה רואה שיש עבודות של דבקות שיותר גבוה מלימוד התורה. זה ראיה, שהנה, באותו רגע הוא לא למד דבר חדש בתורה, אבל היה בדבקות גדולה ופעל בעולמות עליונים, כי הייחודים פועלים במקומות העליונים. טוב, זה לטובת העולמות, זה גאולה, זה לשכינה, זה לכלל נשמות ישראל, לכל הבריאה, אבל הוא באותו רגע לא לומד, ובגלל זה הוא התבלבל, זאת אומרת, הוא לא ידע מה האמת. בשומר אמונים מביאים שם הבעל שם טוב, שלא הבנת את הדיבור הזה, שאדם כאילו יכול, יש לו נגיד איזה מצוקה, איזה משהו, איזה משהו שזה הרפא אליו, הוא לא יתפלל עליו, יפתח בקדוש ברוך הוא, ועד לזה תבוא לישועה. שלא יתפלל. שלא יתפלל עליו, הוא אומר לו שאם הוא יתפלל עליו, עד הבא הוא... זה כאילו מראה את הביטחון שלו, שהוא גם לא מתפלל. כן. לא, זאת אומרת, צריך לדעת, יש... סותר כאילו את כל מה ש... לא, צריך לדעת שיש בחינה כזאת. סליחה רגע שאני אבין את זה, חשוב לי. שהוא לא מתפלל מרוב שהוא סומך על הקדוש ברוך הוא. כן. או שהוא מרוב שהוא סומך, או שהוא יודע שעכשיו... מה שהשם עושה זה הדבר הנכון. כן. והוא יודע, זה לפעמים אדם מרגיש את זה בתוכו. שהוא יודע, עכשיו זה לא עת של תפילה, זה עת של עבודה אחרת. כמו שרבנו היה בדרך לארץ ישראל. אז הוא אמר שהוא בקטנות המוחין, אז הוא לא התפלל. כן. והראיה גם, כשהיה שערה לים, וכולם התפללו, והוא לא התפלל, אז אמרו לו, למה אתה לא מתפלל? הוא אמר, הלוואי שגם אתם הייתם שותקים. ככה הוא אמר להם. שערה על הים והם התפללו, הוא אמר להם, הלוואי שגם אתם הייתם שותקים. צריך להבין. מאיפה, כאילו, אני יודע מתי... לא, זה עוד שאלה. קודם כל צריך להבין פה. הדיבור הזה מלמד אותנו שיש כזאת דרך בעבודה. יש כזאת דרך בעבודה. אני מקבל... מה שהשם עשיתי אני מקבל, הכל לטובה, אני נכנע ואני בטח בקדוש ברוך הוא, שכל מה שהוא עושה, זה מה שצריך להיות והכל לטובה. אז זה דרך בעבודה. אין לך אדם, יש זמן שיש דרך אחרת בעבודה. של תפילה. זה לא סותר את הדרך של התפילה. אלא צריך להבין, יש כזאת דרך, יש כזאת דרך. ואנחנו צריכים לדעת, לפעמים צריך ללכת ככה, לפעמים ללכת ככה. אלו ואלו דבר אלוקים חיים. איך מזהים את זה? פה אדם צריך ללמוד, להקשיב לליבו. אם נגיד אין כוח להתפלל או משהו, אז הולך כן, עונה על הביטחון? כן. יש פעם אמר לי אחד מזקני הנש, שיש ראיה מתוך סיפורי מעשיות, שהדרך הביטחון וההכנעה יותר גבוהה. במעשה מבעל תפילה, אז שם הבן מספר שהיה עיר שנפלו לתאוות ממון, והיה גיבור שהיה שולח את גיבוריו מ-50 פרסאות לעיר. ואם היו נכנעים לפניו, היה חולף על פניהם. ואם לא היו נכנעים, היה מגיע לעיר והורס אותה. זוכרים את הקטע הזה? סיפורים מעשיים. תפילה. אז כשהם שמעו את זה, הם מאוד פחדו. אז הם פחדו ממנו מאוד. אז הם רצו להיכנע, אבל זה היה הפך אמונתם, אז הם לא יכלו להיכנע. אז היה אצלם הבעל תפילה, אז הם שלחו את הבעל תפילה לגיבור, כי הוא אמר שהוא מכיר אותו. אז הם שלחו את הבעל תפילה לגיבור, שיבטל מהם את זה.
אז הבעל תפילה הלך לגיבור וסיפר לו את כל הסיפור, אז הגיבור אמר, טוב, אז אני דוחה את זה. לא, אני לא יכול לבטל להם את זה, אבל אני דוחה להם את זה. אז אמר לי, אחד מזקני הרש, נקודה מאוד יפה. מה שהם שלחו את הבעל תפילה אל הגיבור, הגיבור זה הדינים, זה הגבורות. מה הוא רוצה הגבורות? מה הגיבור רצה? לא רצה הגיבור אלא ההכנעה. והתבטלות להנהגה של הקדוש ברוך הוא עם ביטחון בשם, שהכל לטובה. זה בעיקר מה שהגבורות, זה עיקר המתקת הדינים. מה שהם שלחו את הבעל תפילה אל הגיבור, זה התפילות. הם שלחו תפילות אל הגיבור, אל הגבורות, אל הדינים שהתמתקו. אז הגיבור אמר, אז אני דוחה את זה. אני לא מבטל את זה, אני דוחה את זה. מכאן רואים שהתפילה יכולה לדחות את הדין, אבל לא לבטל אותו. וההכנעה מבטלת אותו בשורש. ההכנעה והביטחון יותר גבוה. מפה רואים את זה. הרב אמר שזה שתי עבודות נפרדות. לפי זה אם עכשיו אתה מוכרח להגבות ביטחון. בלי תפילה בכלל לכאורה, אבל לא רק בביטחון, תמיד. המציאות היא שאי אפשר תמיד ללכת או בדרך הזאת או בדרך הזאת, הדברים משתנים. לפעמים ככה, לפעמים ככה. רק מה, יכול להיות שיש מצבים בחיים של האדם שעכשיו תקופה מסוימת ירצו ממנו דווקא אחת משתי הדרכים, זה יכול להיות. אבל באופן כללי, אלו ואלו דברי אלוקים חיים, לפעמים את זה צריך את זה, לפעמים את זה צריך. גם רואים את זה, אתם יודעים איפה רואים את זה עוד פעם? על שפת הים. מה הקדוש ברוך אמר אל משה רבנו? מה תדבר אליי? דבר אל בני ישראל ויסעו. לא את תפילה עכשיו. מה זה לא את תפילה? צרה לעם ישראל לא את תפילה? אז הזוהר אומר, זה יותר גבוה מתפילה. בעתיק אתה לימית, אתה צריך לגלות למקום יותר גבוה לעתיק את הדין. השתיקה יותר גבוהה פה. בעניין התפילה בציבור. אם אדם רואה נגיד שעכשיו זמן מצומצם, נגיד בוא נגיד 35 דקות, נכנסים לעמידה, מציאות שקורית כאילו, ואם הוא ממש אמר עשה הכל הכל מהר, הוא יטפל בציבור, הוא לא יודע מה שיותר טוב, אבל הוא יותר כאילו רוצה לאט, ונגיד פסוקי דזימה יותר לשיר, וזו השאלה מה עדיף כאילו עכשיו, אם אדם יכול לעשות כאילו. כתוב, זוהי עבודה שבלב, זוהי תפילה. העיקר זה הכוונה שבלב. זה הולך גם על פסוקי דזימה והכל, כן, כאילו זה עדיף כן. לתפילה בציבור. כן, כן. כמובן, למצוא כל מיני עצות שזה לא יהיה דבר קבוע ותמידי. לא, אם קרה ככה. זה בוודאי ש... כאילו למהר לנצח עכשיו, למהר לנצח. אם זה קורה באופן זמני, בוודאי שזה. זה בוודאי ובוודאי שלהכת לפי הרגשת הלב. נגיד העניין של הנץ, להספיק כאילו במהירות, וכאילו אין כוונה בכלל עד התפילה. אני התפללתי די הרבה פעמים עם הרב. התחלנו, עכשיו הייתי אצלו לפני 3 שבועות, התחלנו שעה וחצי לפני הנץ, והגענו לעמידה שעתיים אחרי הנץ. כאילו, הרב דיבר וזה לא? מה? הרב דיבר. הרב שר, הרב לא דיבר שום מילה, רק שר. לפני, כאילו, שדורת הבוקר וזה, לא פסוק כדי לנרח אפשר. 3.5 שעות. מה? זה הרבה? זה בכלל לא הרבה אצלנו. איך? מה הוא שר? מה יש לשיר בתפילה? אני כבר הייתי איתו ביותר הזה, אני שמחתי שהגיע שעתיים אחרי הנץ. מה יש לשיר בתפילה כל כך? הרב רשב"י הייתי מרים דגל לבן וקורבנות. רגע, הרב הוא שר, את מה הוא שר? את התפילה כאילו? מה? את התפילה? כן, כן, את התפילה. אה, הוא חזר כנראה על הרבה פעמים. כן, תראה, למנצח מגינות. חי פעמים. כמה? חי פעמים. 3 פעמים, חי פעמים. אני בערך ב-40 פעם כבר הפסקתי לספור. לא, זה... זה מקום אחר לגמרי, זה עולם אחר לגמרי. לא, אני אגיד לך משהו. לא, קודם כל, לא, לא, קודם כל לא צריך להתייאש, אבל אני אגיד לך מה נקודה. אני פעם אחת קשה לי. לא, אז אני אגיד לך, אז אתה צודק, אתה צודק, ותדע לך, אתה לא יחיד פה בכלל, זה כולם ככה, ואני יכול להעיד, זה סייעתא דשמיא מיוחדת כשאני נמצא עם הרב. זה פשוט, הוא נמצא באמת במקום הזה, ובגלל שהוא באמת, מה זה באמת? הוא לא עכשיו עובד על זה, הוא באמת בהיכל הזה, הוא באמת במדרגה הזאת שמבחינתו התפילה זה לנגן 30-40 פעם למנצח בנגינות מזמור שיר. הוא באמת נמצא במקום הזה. בגלל שהוא נמצא שם באמת, באמת זה נקרא שהלב שלו שם. אז גם המקום הזה הוא גם מאיר למי שנמצא איתו. אני אומר את האמת, אני לא הרגשתי. הגענו שעתיים אחרי הנץ, הרגשתי שעכשיו רק התחלנו את התפילה. אבל אני יודע שזה לא המדרגה שלי. אני יודע שזה הכל בזכותו. לכן אין מה להתייאש. זכותו. ברור, בסדר. זה עובר דרך הצדיק. הכל השם. זה ודאי, אבל זה עובר דרך הצדיק הסוד הזאת. אז הוא חוזר, אז
הוא פשוט שר, אני שמתי לב, הוא אפילו... לפעמים הוא לא שם לב, הם פשוט שרים עכשיו, אתה יודע, כמו שרוקדים בחתונה, שמחים. עכשיו אתה מתחיל לספור כמה זמן הריקודים, הפוך, אתה רוצה שהריקודים ימשיכו, נכון? השאר הזה כל כך גבוה, שהוא כל כך, שמעתי גם מאוד סיפורים שהיו איתו, כאילו כל הזה, כל היום כמעט שר כאילו. היינו איתו, הייתי איתו שבת שלמה, כל הסעודות, כל התפילות, אז יכול להגיד לך, אני בערך בין 12 ל-16 שעות רק שרנו. רק שירה. הוא לא אמר אפילו דברי תורה בשבת. אחר כך הוא אמר, הוא לא אמר אפילו... אז עד כדי כך כאילו גבוה שם? ראיתי דבר מעניין, יש ספר מנחת יהודה, ראיתי שם דבר מעניין. אז הוא אומר שם שהארבעה רגליים של המרכבה, של כיסא הכבוד, זה האבות ודוד, נכון? והם כל אחד תיקן במקום מאוד מאוד גבוה. שם כתוב, המנחת יהודה מביא חז"ל. זאת אומרת שאברהם תיקן על ידי שהוא גייר. אז הוא תיקן את המרכבה על ידי הגיור. יצחק תיקן על ידי המסירות נפש. יעקב תיקן על ידי הכבשים. ודוד תיקן על ידי הכינור. אז זאת אומרת, הרגל הרביעית של המרכבה זה על ידי ניגונים ושירים. יש בחינה בשירים וניגונים שזה יותר גבוה מהכל. אתה, אנחנו גם אומרים את זה. הבוחר בשירי זמרה. לאל נעימות איתנו, למלך אל חי וקיים, זמירות יאמרו. זה ממש נמצא בתוך המילים של התפילה, רק אנחנו לא שמים לב לזה. ויש מקום כזה שהתגלה השירה, העולם הניגון. הבן אומר, אם הייתי אומר את התורות שלי עם הניגון שלהם, הייתה מתבטלת הבחירה מן העולם. מה זה הניגוני הלווים? ניגוני הלווים זה היה, אנחנו לא יודעים היום, זה היה התפשטות של הגשמיות. כל הכוח של ניגוני הגויים, יש כוח בניגוני הגויים, זה עכשיו הולך לקליפה, אבל ודאי שיש שם כוח. אז זה הכל ניצוצות של ניגוני הלווים שנפלו לקליפות. למה הם מחזירים את זה? כל שיר הם לוקחים את זה ופודים.